תן לייק. תחרות סרטונים קצרים. מה צריך לעשות? או עם זה. אז מה הקטע של התחרות הזאת בכלל? ארץ ישראל שלי. מה, עוד לא העליתם? כמה זמן הסרט? 10 שניות? מה כבר אפשר להספיק ב10 שניות? נו, הנה עברו 10 שניות. טוב, צילמתי. מה עכשיו? עם כל הפרטים באתר, למה קראת לי בכלל? אני הולכת. רגע, יש פרס? יו, אני חייבת להספיק.